אני יודעים מה, אנחנו משחקים באבא ואמא? בחר את הדרך, כמו שמדען בוחר לו דרך, הוא לא ישנה את הדרך שלו. אז אני בוחר דרך, אני אשנה אותה. ותשמע עוד דבר, מי ששבור, הוא היה שבור כל החיים שלו. אין כזה דבר להישבר. שכח מהמילה הזאת, זה לא קיים, לא סמים, לא נרקומן, לא הירואין, כל אחד אומר לך, לקחתי סמים. שקר וכזב. מי ששבור, שבור. אז לפני שראינו את הקטע הזה, דיברנו קצת על העולם שלהם. ושזה בעצם עולם שהוא שונה מעולם שרוב האנשים בעולם מכירים. איך נחשפת לזה? אתה קיבלת מידע פנימי? אתה מבין איך העולם הזה נבנה, איך הוא פועל? את שתראה את הסרט, אתה תבין, אז בזמנים האלה, שנות ה-80, אנחנו קופצים בשנות ה-60, 70, אתה תראה גם את את ה-discrimination שהיה שם אז בשנים ההם, ותראה למה זרקו למשל את כל הספרדים לשיכונים, בוא נקרא לזה אשכנזים, לעולם למקום אחר. אני לא, I'm not discriminate כלום, אבל תראה איך גרם לשים את הקבוצה הזאת באזור מסוים, ותראה מה קרה להם, ואת הקבוצה השנייה בעוד אזור, ותראה מה קרה לשם. אנחנו יודעים שבארץ היה discrimination בזמנים ההם, והם נקלעו למצב שלא נתנו הרבה הזדמנויות להורים, ולא נתנו הרבה הזדמנויות לדברים מסוימים. שפטו אותם וג'אג'דם לפי הצבע שלהם או לפי אפשר שבאו. אז הם מדלו בשכונות מסוימות. והם נוצרו למה שנוצר, כי הם חיו בשם. אם היום אתה הולך ותחיה באיטליה, ותחיה כל השנים האלה, למשל בתור ישראלי שעבר לאיטליה, 6 שנים, אתה תדבר איטלקית. לא משנה באיזה מקום בעולם. מה שאני מנסה להגיד, שבסרט הזה אתה תראה מאיפה שהם באו, איך הם גדלו, למה הם נכנסו לעולם הזה, איך נוצר את הדבר הזה. ותבין למה גרם להם להיות איפה שהם נמצאים היום. עכשיו, אתה ממש נכנסת, עשית תחקיר, נכנסת עמוק מאוד לתוך העולם שלהם, גרמת לאנשים להיחשף, הגעת לאנשים כמו רומן למשל, שסביר להניח שיש מי שמחפש אותו, בגלל זה הוא ב-Witness Protection. לא פחדת? לא היו רגעים שאמרת למה אני צריך את זה? עשויים להשתמש בי כדי להגיע אליו וגם אני אפגע? לא היו רגעים של פחד? אתה קראת במילון מה זה המילה פחד? אתה יודע מה הפירוש שלה? אוקיי, מה הפירוש שלה? איך אמיליו רוסו רואה, מפרש את המילה פחד? פחד זה משהו שאתה דואג שמשהו יקרה לך. נכון. אז המילה פחד באה ממקור שאם אני יודע שעשיתי משהו לא נכון, אני צריך לפחד ממנו. אני לא עושה שום דבר לא נכון. Okay. אם אני בא ומבקש ממך לעזור, לתת לי רעיון, יש לך את הזכות להחליט כן או לא. אני בא, מכריח אותך, אני צריך לפחד, כי יהיה תגובה. אני לא פותח חזיתות עם אף אחד. בסדר, אבל אתה נכנס פה, אז בוא ניקח דוגמה. אתה הולך לרומן, מבקש ממנו לתת לך את הסיפור שלו ולהיחשף בפניך, והכל טוב ויפה והוא מסכים. אבל יש אנשים שמחפשים את רומן. בוא נקרא לזה, במילים הפשוטות של האנשים הפשוטים כמוני, האויבים של רומן. אנשים שמחפשים אותו ורוצים למצוא אותו ורוצים להתנקם בו על מה שהיה לפני כמה שנים. והאנשים האלה פתאום מגלים, הנה יש לנו איזה בחור, אמיליו רוסו, שחקן, במאי, אוקיי. אנחנו יכולים דרכו להגיע אל רומן. וזה יכול לשים אותך במקום רגיש, אפילו שרומן הסכים להיחשף. לא, המחשבה הזאת לא עברה לך בראש. בוא נגיד שלפני שהגענו לרומן, אתה צריך להבין שאנחנו הגענו דרך גוף מסוים ששומר על רומן. ואם יש אנשים שחפשים את רומן, זה בעיה שלהם, זה לא בעיה שלי. אוקיי. אז הגופים המסוימים האלה שהביאו אותנו לרומן, כמו גוף ממשלתי שחקר אותנו לפני שהגענו, כי הוא חשש לחייו. אני מאמין בחיים, אתה רוצה לעשות משהו, אתה עושה אותו. אני מאמין שרומן עשה את זה בצורה לתת את הצד שלו, מה הוא מרגיש בתור בן אדם אנושי. הוא מבקש סליחה על מה שקרה. אני אתן לקהל לשפוט את הדעה שלהם. אבל להגיד, לבוא ולפחד, תשמע, אנחנו לא הולכים להיות גנגסטרים tomorrow. ברור. אנחנו פילמייקר ואנחנו הולכים לעשות את הסרט על הצורה הכי טובה. זו היסטוריה שהייתה, הייתי בארץ ובאחד העיתונים היו כותבים, כתבו, אתה נותן במה לעבריינים. אז אני לא מחפש תגובות, דעות. אני עושה את הסרט כי הוא היה חלק מההיסטוריה. אני עושה סרט מעניין שקרה. ואני עושה סרט
to entertain people. And it's based on a true story. בוא נגיד את זה ככה. אתה כיוצר סרטים, אתה לוקח סיפור, אתה מראה אותו ואתה שם אותו שם בחוץ. אבל באיזשהו מקום אתה גם משפיע על ההיסטוריה. על ההיסטוריה העתידית, על העתיד של אנשים. בוא ניקח מצב היפותטי. מישהו רואה את הסרט הזה, ואתה עושה שם הנחות לאנשים האלה. טוב, הם בחרו בפשע, כן, זה היה בחירה, והם ידעו שמה שהם עושים זה לא בסדר, אבל המשטרה לא השאירה להם ברירה, החיים לא השאירו להם ברירה, הם לא ידעו שאפשר אחרת. אתה עושה להם הנחות. אתה לא חושב שיכול להיות שמישהו יראה את הסרט, ויגיד, וואלה, הנחות האלה צודקות, ויעשה לעצמו את אותם הנחות, וילך וינסה להיות... איפה יראה את הסרט? ג'וני אטיאס. איפה הוא יראה את הסרט? יראה את הסרט שלך, איפה ש... בקולנוע. איפה רואים סרטים? בקולנוע, בווידאו, זה יצא לדיווידי, hopefully זה יהיה בבלוג, זה יהיה בכל העולם. אז בואי נשאל אותך שאלה. שראו את סקארפייס, אתה חושב שהם יצאו בלילות עם M16 והלכו להרוג אנשים ולקחו סמים? לא, אבל יש אנשים שבהחלט הושפעו. סקארפייס זה סרט אפילו יותר חזק כמעט באותו מידה. אבל okay. אנשים לא באו ולקחו סמים ושמו שרשרות ויצאו עם אקדחים להרוג את המאפיה הקולומביאנית. עוד פעם, אנחנו נוגעים לענייני עניין. כן, אבל יש אנשים שרצו להיכנס לפשע ולהיות כמו טוני מונטנה, אבל בסגנון שלהם. הפושעים הכי גדולים זה פוליטיקאים, שמשנים את העולם, ומחליטים לאוכלוסייה הגדולה. אלה הפושעים האמיתיים. למה שלא נדבר על הפריבילגיה שעשו בין המרוקאים לאשכנזים שזרקו אותם לשיכונים ונתנו לאנשים דברים? למה שלא נדבר על זה? למה שלא נדבר על האתיופים והרוסים? זה פשע. אז אתה מדבר איתי על עניין ש... זה רעיון יותר טוב. לא, חכה, תן לי סיים. למה שלא נעשה איזה סרט? לא. למה שלא... יש פשעים שיחאיבו לאנשים וישפיעו לאנשים, לא רק במדינה, בכל העולם. אוקיי. שאיפה שהם גדלו ומה עשו, בגלל שהממשלה החליטה. אנחנו מדברים פה על אנשים שידעו מה שהם בחרו, ידעו מה שהם רצו, הם ידעו מה הם נכנסים ומה הם משלמים. הם ידעו שהם צריכים להסתדר עם החוק. אבל לקחת את האתיופים ולזרוק אותם בקרוונים, ואת הרוסים בדירות, או את המרוקאים בזמנים ההם, לשים אותם במקומות נכונים, לא נכונים, שיגדלו בצורה כזאת, אז אני חושב שזה פשע יותר גדול ממה שאתה חושב שמה זה פשע. אז פשע זה עניין לעניינו, למה, לאיפה, איך שאתה רואה את זה. אני רואה בצורה אחרת. אוקיי. פשע שלנו, הם בחרו את זה, הם עשו את זה, הם ידעו מה הם רוצים לעשות, שילמו על זה, חלק מהם שמעו על הסטנדרטים המסוימים בקוד של עולם הפשע, וזה, זה מה שנגמר. איך אתה אומר? If you play, you gotta pay. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לספר על ישראלים. הצלחות בתחום הייטק, הצלחות, דברים מפרגנים. זה לא מעניין. אני בטוח שבהייטק תמצא אנשים שהצליחו בגדול והסיפור שלהם מעניין. פה אחת הטענות שהייתה פה בארצות הברית למשל לאנשים, זה שאתה לוקח ישראלים ומראה את השליליות שלנו. את הקומבינות, את הפשע, יש גם ישראלים אחרים, למה דווקא להתרכז בזה? אני עוד פעם חוזר על עצמי ואומר, זה סיפור שכאב בשנות ה-80, סיפור מיוחד. בין חברים, על חמה וחמה היה פשע, היה ארגון שקם שם, שהגיעו מהארץ כי הם רצו להשיג משהו, והם אמרו שאנחנו נשיג את זה בכל צורה מסוימת. אז להגיד קומבינות, לא קומבינות, זה היסטוריה. אני בסך הכל משער את ההיסטוריה. אבל זה בסך הכל פשע, בסופו של דבר. שוב, יש לא מעט ישראלים שהגיעו לפה ועשו את זה בדרך שהחברה תופסת כחיובית או נכונה, ואני מדבר על התפיסות של החברה. הלכו, למדו, השיגו תארים, פיתחו חברות, עשו הכל בצורה חוקית, לגיטימית, וגם הצליחו להגיע. למה לא לספר את הסיפור של בן אדם כזה?